לא, הוא בא בשוונג עם הסיגריה. יאללה, עם הפוזה. אתה רואה אותו נוסע רבר. עכשיו הוא יאשים אותי. זה החלק שלי. זה החלק אצלה? זה החלק. אני גם אשאיר פה את האגזוז. יש מעקף אם אתה רוצה. כן. אתה לא חייב לעזור. כן, יש מעקף. יש או את זה ויש באמת מעקף. זה לא יותר קשה, לא יותר קשה. יש שביל, רגיל. כל הגובה שלך ואתה רוצה אבן? שנייה, פתח את העין, אני אביא לך. שלומי, אפשר לחתוך? אתה יכול לחתוך כאילו? אחרי זה הוא מסדר את זה כמו שהוא יודע. כן? נראה לי ששלומי היחיד שעולה. אל תהיה בטוח. לא, עוז יעלה, עוז יעלה. עוז יעלה, ישמור מה. גם עוז יעלה וגם פג'רו יעלה. אני במדרגה, אני משאיר שם את האגזוז. אז אל תעלה. אמרת שכל מה שהמכוניות פה עולות אתה עולה, לא? מה זה? זה לא מסתכלים. אז תעלה. יעלה, כן, כמה תשלם לעלייה הזאת. לא, די, לא תשלם, יש לך מיגונים, מה תשלם? על האגזוז אין לי, אתה רואה יש לו אוזן מתחת לאגזוז, זה פוגע באוזן, אצלי האגזוז מתחת, אני כבר אתקן. קצת אחורה. אני יותר אופנו? יפה! כל הכבוד.